שאלת מה עושים? מה עושים העצים? צומחים ומה הבתים? עומדים בעננים, מה עושים? נוסעים, נוסעים, קוצים שריפות. ומה הציפורים עושות? עפות, עפות. אז מה? עד שמתעייפות. אז מה? אז מה? ככה האדמה במקומה נחה. ואני, מה אני עושה? אני, מה עושה? כלום. רק שואל. נוסעות בים, מרחק, ומה עושה הים? ים, ים, והשמש יום, יום, והכוכבים נופלים, נופלים. אז מה, אז מה, ככה, האדמה במקומה נחה, ואני, מה אני עושה? אני, מה עושה? כלום. רק שואל. Mein Gott. Die Marie?